ברשות כבוד המר דאדרא, רב קהילת חומת שמואל, הקהילה הגדולה והנפלאה הזאת, ידידי הרב שלום קליין שליטה, כבוד הרב אריה שטרן שליטה, ממלא מקום ראש העיר מר דוב קלמנוביץ', ארי קינג שעזב, אלי ברקוביץ', הקהילה הקדושה והנכבדה הזאת, שאכן אני נהנה לבוא מדי פעם ופעם להתפלל ולשהות במחיצתכם. באמת ברוך השם, בכל פעם ופעם אני שמח על המפגש הנעים והנחמד עם הקהילה הנפלאה הזאת. אנחנו נקרא בפרשת השבוע על הפסוק, אומר הפסוק, ורדפו מכם 500 ו100 מכם רבבה ירדופו. וכמובן כולנו מכירים את שאלתו של המדרש, כפי שמביא את הרש"י במקום, איך ייתכן? הרי החשבון הוא שאם 5 רודפים 100, זאת אומרת שכל אחד רודף 20, ואם כך אז 100 צריכים לרדוף כפול 20 זה 2,000, ואיך יכול להיות ש100 רודפים רבבה? ועל כך עונה רש"י שאינו דומה מרובים העוסקים בתורה למועטים העוסקים בתורה. התשובה הזאת של רש"י מלמד לנו יסוד גדול מאוד, והוא שהדבר המייחד את עם ישראל מאומות העולם האחרות זה הציבור. עם ישראל שונה מאומות העולם, כיוון שבאומות העולם יש חסידי אומות העולם, יש יחידים שעוסקים במילות חסדים, חסידים שעוסקים בהצלת אנשים, יש יחידים שעוסקים בכל מיני תחומים שהם תחומים של קודש. אבל עם שלם שעניינו הוא להיות מונהג על פי התורה, יש רק עם אחד, זה עם ישראל. והעניין הזה של הלכות הציבור, העניין הזה שבו אנחנו רואים היום את הציבור, להנהיג אותו ולפעול איתו כדי להביא אותו למציאות שבה באמת ככל שנוכל יותר ויותר להרחיב את הציבור למציאות שבה התורה תדריך אותו בכל שעל ושעל, שהחקלאי יהיה איש תורה והסוחר יהיה איש תורה, וכפי שרבנו הרב ציודה היה נוהג לומר, אפילו שמנקה רחובות יהיה איש תורה. זאת המגמה שאנחנו צריכים לשאוף אליה, זאת המשימה הגדולה, משימה לא פשוטה ולא קלה, לפעול עם הציבור. אני יכול לומר מניסיוני הקצר בשנה האחרונה, מאוד לא פשוט, יש הרבה מאוד מאבקים, והציבור הוא, כפי שאנחנו כולם יודעים, מורכב מציבור, מצדיקים, מבינוניים, מרשעים. רשעים יש מעט, אבל יש הרבה בינוניים והרבה אנשים שמרכיבים את הפסיפס הנפלא הזה שנקרא עם ישראל. אני רוצה לאחל לכולנו שנזכה שהבניין הזה יקום במהרה, שהציבור הנפלא הזה יצטרף יחד, יהיה עוד נדבך שלם לבניינה של האומה הישראלית בדרכה של התורה במהרה בימינו אמן.